שלום לכולם, כאן רני קלדרון, המנהל המוזיקלי של הסימפוניית הישראלית באר שבע. אנחנו בעוד סרטון של המוזות לא שותקות, סדרה שאנחנו מפיקים במיוחד בשבילכם בימים אלה, של קטעים מוזיקליים מוסברים, כדי ללוות אתכם ולהפיג קצת את התחושות הקשות שכולנו חווים בימים האלה מאז המתקפה של ה-7 באוקטובר. בראשית הדברים אני מבקש לשלוח את תנחומינו הכנים לכל מי שאיבד את יקיריו, לאחל החלמה מהירה לפצועים, לאחל שיבה מיידית של כל השבויים והחטופים, וכמובן הרבה הצלחה לצה"ל ולכוחות הביטחון שלנו שיחזרו אלינו בשלום. היום רביעייה של מוצרט, רביעיית פסנתר זה נקרא, זה לא אומר שיש 4 פסנתרים, אלא פסנתר הוא 3 כלי מיתר, כינור, ויולה, צ'לו. כל אחד יותר גדול מהאחר, וכמובן הצליל שלו יותר ויותר נמוך. זו יצירה שיש לה 3 פרקים, אנחנו נגן לכם את הפרק המסיים. היא דווקא מתחילה בטון ככה מאוד דרמטי, קודר, אבל הפרק האחרון הוא פרק מלא אור, מאוד מאוד יפה, וזה הפרק שתשמעו היום, ואני רוצה להראות לכם איך בעצם מוצרט בונה דבר כזה כמו רביעייה שמנגנת. הוא למעשה צריך לבנות את זה כמו בניין בכמה קומות. ובואו נתחיל מן הקומה הראשונה. אחרי שהפסנתר, כפי ששמעתם בקטע הפתיחה, ניגן את הנושא, כולם פתאום מנגנים את הנושא. איך הוא עושה את זה? הוא מתחיל קודם כל בקומת הבסיס. זאת הקומה הנמוכה מבחינת האוזן, ולכן זה יהיה מנוגן ביד שמאל של הפסנתרן, ברגיסטר הנמוך של הפסנתר, ועל ידי הצ'לו, שהוא הכלי הנמוך מבין השלושה. בואו נשמע. אז על הבסיס הזה, שהוא ממש הבסיס של הבניין, מוצרט מוסיף את יד ימין של הפסנתרן, יד שמאל אחראית על הבסיס עם הצ'לו, ויד ימין מנגנת את הליווי, שהוא כאילו קומת הביניים של כל המרקם הזה של הרביעייה. בואו נשמע. אם אנחנו מחברים עכשיו את הבסיס, כלומר יד שמאל והצ'לו עם יד ימין של הפסנתרן, אנחנו מקבלים את כל הליווי שהוא, אפשר לומר, 2 קומות מתוך 3 של הבניין שכולל בתוכו את כל המוזיקה. מעל הליווי הזה מנוגנת המנגינה בעצמה, והמנגינה כאן ברביעייה שלנו, בפתיחה, מנוגנת על ידי הכינור והוויולה יחד. כלומר, אין כלי סולו אחד, אלא 2 הכלים ביחד מנגנים את המנגינה. הנה. ועכשיו, אחרי ששמעתם את כל המרכיבים השונים, יד שמאל עם הצ'לו, יד ימין שנותנת את הליווי האמצעי, והמנגינה בוויולה ובכינור, בואו נשמע איך כל זה נשמע יחד, וזה האפקט של רביעיית הפסנתר, כינור, ויולה, צ'לו ופסנתר. הנה. האופציה שכולם מנגנים יחד היא לא האופציה היחידה כמובן, יש כל מיני קומבינציות, כמו שראיתם בתחילת הפרק, הפסנתר מנגן לבד. אז מוצרט אומר, יש לי אפשרות בנושא אחר שאני מביא, לבנות את זה אחרת. כלומר, במקום שכולם ינגנו יחד את המנגינה והליווי, אני מפריד. הפסנתר מנגן את המנגינה והליווי במלואם, ואחריו השלישייה של המיתרים מנגנת בדיוק מה שהפסנתר ניגן, 1 ל-1, 3 המיתרים. כלומר, יש כאן הפרדה בין הפסנתר למיתרים. אז בואו נשמע קודם כל את הפסנתר לבד, מנגן את הנושא הבא שמוצג ביצירה.
והנה אחרי הפסנתר, שלושת המיתרים, כינור, ויולה וצ'לו, מנגנים בדיוק אותו דבר. שימו לב. עכשיו אני רוצה להמחיש לכם איך מוצרט בעצם מעביר את מה שהפסנתר ניגן למה שהמיתרים עושים. כמובן שמתם לב שהכינור מנגן את מה שיד ימין נגנה, קל לשמוע את זה משום שזה המנגינה שנמצאת למעלה, האוזן רגישה לזה יותר, אבל מתחת למנגינה הזאת ביד שמאל יש לנו אקורדים פם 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 שמלווים אותה, והאקורדים האלה מופיעים ביד שמאל של הפסנתר כך. ואת התפקיד הזה של יד שמאל, כאשר המיתרים מנגנים, היות שהכינור כבר עסוק במנגינה של יד ימין, מוצרט מפקיד בידי הוויולה והצ'לו יחד. אותו פם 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 שנגנה יד שמאל, הנה תראו איך זה נשמע בוויולה ובצ'לו. עכשיו בואו נשמע את שתי הקבוצות האלה, הפסנתר לבד והמיתרים לבד, מנגנות ברצף את הנושא הזה של היצירה, שהוא הנושא השני בתורו אחרי הפתיחה שהייתה. וכאן המקום לגלות שעשינו לכם טריק קטן והורדנו שתי תיבות מהיצירה של מוצרט כדי שבאמת זה יישמע אותו דבר. איפה הורדנו אותם? בזמן שהמיתרים מנגנים לקראת הסוף, מוצרט אומר, אני לא רוצה סתם לחזור באופן מכני על מה שהפסנתר ניגן. אז אני עושה כאילו הם מחקים את הפסנתר, אבל באיזשהו רגע לקראת סוף הקטע של המיתרים, אני משלב את הפסנתר, ואז בצורה הזאת אני יכול להביא את כל הקטע הזה בתוך הפרק לסיום. אז במקום שיהיה לנו פסנתר מנגן ואחר כך המיתרים בדיוק אותו דבר כפי ששמעתם ממש לפני רגע, בואו נשמע את מה שמוצרט עשה, ותראו שהפסנתר מנגן את כל הקטע, ואחריו המיתרים מנגנים כאילו הכל, ובאיזשהו שלב הפסנתר מצטרף ומסיימים יחד. הנה. אחד הדברים שמאפיינים את מוצרט זה שפע הרעיונות שיש לו. נגיד בטהובן, שבא קצת אחריו, מוצרט זה ככה בסוף המאה ה-18, בטהובן זה דור אחריו, בטהובן לוקח נושא אחד, לפעמים קצר מאוד, ויכול לבנות ממנו פרק שלם. מוצרט יש לו שפע של רעיונות, אין לו שום בעיה במקום שאולי בטהובן משתמש בנושא אחד או שניים, להשתמש בשבעה. והפרק הזה שופע רעיונות בזה אחר זה. ראיתם, לא התחלנו את הפרק, כבר היו שני נושאים. בדרך כלל פתיחה של פרק כזה, כולה יש בה 3 וכאן יש הרבה יותר. אז בואו תשמעו עוד נושא שמגיע עם אופי אחר לגמרי, והוא מוצג קודם בפסנתר, אחר כך בכלי המיתר, כרגע תשמעו רק בפסנתר, וכשתשמעו את כל היצירה תוכלו לעקוב. הנה. ונושא אחר, עם אופי שונה לגמרי, הרי הנושא הזה ששמענו כרגע, היה בו משהו לירי כזה ושונה מהאנרגטיות של הנושא הראשון, עכשיו יש נושא יותר, הייתי אומר, קצת יותר שובר,
שמופיע קודם כל במיתרים, הנה זה נשמע כך. לקטע הזה מצטרף הפסנתר ומנגן בדיוק את אותה המנגינה ששמעתם זה עתה מנוגנת במיתרים, אבל איכשהו כשהפסנתר מנגן את זה, נדמה לי שמוצרט חושב כבר לא על פסנתר אלא על תזמורת, ויש לזה אפקט של כלי נשיפה מעץ וממתכת, נגיד שני אבובים ושתי קרנות, משהו כזה. תשמעו איך זה נשמע בפסנתר לבד. מי שמכיר את הצליל של האבובים והקרנות בתזמורת יכול להרגיש את הדמיון, והנה איך זה נשמע כשמשלבים את המיתרים עם הפסנתר, שכמו שאני אומר, לי זה נשמע יותר כאילו משלבים את המיתרים עם כלי נשיפה, וכאילו יש לנו פה לרגע ממש תזמורת. ואם אנחנו מדברים על תזמורת, יש קטע שמוצרט כותב לשלישיית המיתרים שיש פה, שהוא קטע חזק, עוצמתי, ונדמה לי שהאפקט הוא ממש כאילו פתאום נהייתה פה תזמורת ענקית של מיתרים במקום 3, אולי 30 נגנים. שימו לב איך זה נשמע. ומיד אחרי זה הוא נותן לפסנתר לנגן קטע שנשמע כמו קטע סולו וירטואוזי ביצירה שיש בה פסנתר ותזמורת, שלמי שמכיר נקראת קונצ'רטו. קונצ'רטו זה בעצם יצירה שבה התזמורת כולה מתעמתת עם סולן, נגיד פסנתר במקרה הזה. אז מוצרט מכניס לתוך הרביעייה הקאמרית הזאת תחושה שבעצם זה כאילו קונצ'רטו לפסנתר ותזמורת. שימו לב איך הפסנתר מתחיל בקטעים וירטואוזיים, והתזמורת של 3 הנגנים מלווה אותו ככה ברקע. וכאילו לא הספיקו לנו כל האפקטים האלה שמוצרט מכניס כלי נשיפה, שהוא מגדיל את האפקט של המיתרים, כאילו יש פה תזמורת שלמה וקונצ'רטו, תזמורת עם פסנתר, אז יש לו עוד איזה רעיון מוזיקלי לתת לנו ככה לסיום, לפני שהוא מגיע להפוגה באמצע הפרק. שימו לב. ולמה אני מתכוון הפוגה? באמצע הפרק מוצרט פתאום כותב סימן עצירה. עצירה על איזה אקורד, הכל נעצר. אנחנו יודעים שבתקופה הזו, כשהיו רושמים דבר כזה, בעצם הייתה ציפייה שהפסנתרן ינגן קטע חופשי לגמרי, בתקופה אפילו היו מאלתרים את זה. לקטע הזה אנחנו קוראים קדנצה. קדנצה זה קטע שנגן סולו, מנגן משהו בדרך כלל וירטואוזי, זאת אומרת ככה עם מלא ריצות, שמפגין את היכולת שלו, וזה בדיוק מה שמוצרט עושה פה, זה גם סוג של סימן של קונצ'רטו. קונצ'רטו, יצירה לפסנתר, נגיד, ולתזמורת, או לכל כלי סולני אחר, יש שם תמיד קטע כזה, שנקרא קדנצה, וזה בדיוק מה שמוצרט עושה ברביעייה. מה שתשמעו עכשיו, בעצם זאת קדנצה שאני חיברתי, משום שמוצרט לא כתב מה הקדנצה שצריך לנגן. הוא פשוט עצר, ואנחנו יודעים שהפסנתרן מצופה לנגן שם משהו, ולכן חיברתי קדנצה שבואו נשמע אותה.
אתם זוכרים שסיפרתי לכם שבמוזיקה קלאסית בדרך כלל הצורה היא א' ב' א' בגדול. ככל שהיצירה יותר ארוכה, נגיד הפרק הזה הוא כבר איזה 7-8 דקות, לוקח קצת יותר זמן וניסיון להכיר ולזהות את זה. אבל גם כאן בעצם יש לנו מין א' ב' א' מאוד גדול. תוכלו לזהות את הבית בזה שהמוזיקה נהיית פתאום מאוד דרמטית. זאת אומרת, באלף שמעתם, יש המון נושאים שונים, אבל עדיין הם כולם מז'ורים, הם כולם חביבים כאלה, חלק מהם יותר לירים, חלק מהם יותר אנרגטיים, אבל אין שם שום דבר דרמטי. בחלק הבית יש פתאום מוזיקה שונה לגמרי. בואו תקשיבו קצת לאיך שהוא מתחיל. וכמובן אחרי חלק הב' חוזר חלק א' ויש לנו גם סיום קודה, כמו שאתם זוכרים אולי מהסרטון הראשון של שוברט, קודה, זנב, קטע מסיים. אבל הייתי רוצה, לפני שאנחנו מסיימים, להפנות את תשומת לבכם לנקודה אחת מעניינת. לפרק הזה יש נושא שפותח אותו ומופיע 3 פעמים שונות במהלך הפרק. הוא כמו מין פזמון חוזר כזה. אנחנו קוראים לזה רונדו. רונדו זה כשיש מנגינה שחוזרת לאורך הפרק כמה פעמים. מוצרט כתב את המנגינה בתווים באותה צורה ב3 הפעמים, אבל גם בעניין הזה, כמו בקדנצה שדיברתי עליה ממש לפני רגע, אנחנו יודעים שבתקופה הזו, כשהיה נושא שהיה מופיע כמה פעמים, הייתה ציפייה לקשט אותו, לשנות אותו, לשחק איתו. ואני רוצה עכשיו להשמיע לכם את הקישוטים, או אנחנו קוראים לזה וריאציות, שחיברתי לנושא של הפרק הזה, בסגנון של התקופה של מוצרט. זאת אומרת, אנחנו נשמע את הנושא, את הפזמון החוזר של הרונדו 3 פעמים, בפעם הראשונה בגרסה המקורית של מוצרט, אחר כך בווריאציה ראשונה, ואז בווריאציה שנייה, בפעם השלישית, וכך תוכלו להבחין שזה דומה, אבל שונה. ואני מאוד מקווה שתהנו מהסרטון, ומאחל לנו ימים שקטים רגועים. להתראות.
להתראות.